פני מלאך בביצוע של יואב יצחק, וזה אחד, רק אחד, מהשירים הנפלאים שכתב אילן גולדהירש. בין האחרים אפשר למנות את פתאום נפל עלי אביב של האחים והאחיות, או מתוק מתוק של להקת פיקוד צפון, או יסמין של זוהר ארגוב. ובסוף השבוע גולדהירש הלך לעולמו. איתנו עכשיו דודי פטימר, חוקר מוסיקה. שלום דודי. שלום לך גואל, שבוע טוב. ספר לנו על האיש. טוב, אז האיש, קודם כל במקצועו הוא עבד במשרד האוצר, הוא בכלל לא היה בתחום הזה. כתחביב וכמקצוע, אתה יודע, השני מהצד, הוא התחיל לכתוב פזמונים, כי זה בער בו, הוא מאוד אהב לכתוב שירים. הוא התחיל כבר בשנות ה-60, לכתוב שירים לכל מיני זמרים, כמו שמעון בר, עקבות בחול וזה, אבל... מה שייחד את אילן גולדהירש זה שהוא ידע בכתיבתו למזג בין מזרח למערב, לקחת להיות מהראשונים שבדור הצברים שכתבו פזמונים שאינם, אתה יודע, שירי משוררים עם מילים עבריות בומבסטיות, אלא שפה יומיומית, והוא היה מהראשונים שהנחילו את זה בכלל בזמר העברי, שזאת תרומה גדולה. תגיד מילה, לפני שנמשיך, מילה על הביוגרפיה הפרטית שלו. טוב, הבן אדם היה... יש לו אחות בשם אריאלה, הוא היה די מתרחק מכל, אתה יודע, עניין של הפרסום וכל זה, ככל הידוע לי, לא היו לו ילדים ואישה. פגשת בו? האמת, דיברתי איתו בטלפון, אבל הוא סירב להתראיין בגלל, אתה יודע, צניעות וזה, אמר מה עכשיו תתחילו פרסום וזה וזה וזה. אבל ידוע לי שבשנים האחרונות הוא היה, בארבע שנים האחרונות הוא שעה באוספיס, ולא רצה שידעו שהוא חולה. מחלה קשה. אוקיי, ניכנס אל המקום שלו בתוך התרבות הישראלית. הוא באמת מדובר מה, על עשרות, מאות יצירות? מעל 100 אני יכול להגיד לך, בוודאות. אני לא אגיד לך 500, אבל אתה יודע, באותה תקופה הוא פרץ בשנים שפזמונאות היה מקצוע מבוקש. ב-20 שנים האחרונות אולי שיר אחד שלו התפרסם, קשה לכתוב דמעות של אריק איינשטיין, אבל רוב העשייה התרבותית שלו הייתה בשנות ה-60, שנות ה-70 ושנות ה-90, 80-90 כאילו. מה עצר שם? מה הופסק פתאום בשנות ה-90? זהו, מה שהופסק זה עניין שהתחילו לצוץ, אתה יודע, סינגר סונגרייטרים, שזו תופעה שהתחילה כבר בשנות ה-70, אבל תפסה תאוצה היא שם בשנות ה-90, הוא הוסיף לכתוב, באו יוצרים אחרים, אתה יודע, דור בא, דור הולך, והשירים שלו כבר נהיו, אתה יודע, יותר מיושנים, נתפסו. למרות שבהחלט מדובר ביצירות שהפכו לקלאסיקות, בדיוק כמו שאתה אומר. קלאסיקות שעד היום, עד היום אתה שומע אותם, וכל צעיר שר את הקולות של פיראוס למשל, או את פני מלאך ששמענו, זה אתה. זה יצירות שהם כאילו, אתה יודע, שירים שהם נכסי צאן ברזל, אפילו שהם מתורגמים. וכאשר הם מתורגמים כי הוא תורגם גם, בשביל זה אתה אומר דודי? מה? לא הבנתי את השאלה. אתה אומר מתורגמים, למה התכוונת? כי הוא לקח את הלחנים יווניים, לחנים, שיר קאנטרי למשל, והפך אותו לשלום לאחרת כנתרת של יורם גאון, הוא תרגם את השירים שהם לועזיים במקור, והפך אותם לכל כך ישראלים שאתה בכלל לא מזהה, לא יודע שהם מתורגמים. כן, זה באמת כישרון וייחודיות רבה. אם אתה צריך לשים ככה את ההבחנה שלך או את הבחירה שלך, מה בעיניך פאר היצירה שלו? האמת שאני הכי אוהב את מתוק לא מתוק לא, מלבד שזה השיר הכי מצליח שלו, כי הוא נבחר שיר השנה 1971, הוא גם שיר שמביע את הארץ ישראליות ואת האופטימיות לדעתי, ושיר שני אני בוחרת שלום לארץ נהדרת כמובן. שלום לך ארץ נהדרת, לזה אתה מתכוון? כן. זה נחמד, זה באמת יוצא מן הכלל. בינתיים שאנחנו מפטפטים כאן, אני אבקש משלומי שישים לנו את מתוק לו מתוק לו, ככה ברקע, כדי שאנחנו נדבר על המקום הזה. אתה חוקר רבות את אותם יוצרים שהיו חלק מרכזי ביצירה הישראלית. מה גורם לנו לשכוח ולהיזכר כשכבר מאוחר מדי? תראה, השאלה, הקטע, יש להביא בין לשכוח את הבן אדם לבין לשכוח את היצירה שלו. כי היצירות, כולנו מכירים את השירים האלה וכולנו שרים אותם, אבל לא תמיד אנחנו מזכירים או זוכרים את האנשים שיצרו את השירים האלה. מה שגורם זה, שוב,
אתה יודע, זמנים באים, זמנים חולפים, יש ביקוש רב של יוצרים, יש היצע רב, ואני שומע את יגאל בשן ברקע, וזה עושה לי טוב על הלב. והמטרה היא, שלי לפחות, היא לגרום לזה שאנחנו לא נשכח את אותם טרובדורים שיצרו לנו את הפסקול שלנו, את התרבות שלנו, בכל תחום כמובן. אתה מרגיש לבד במאבק הזה, דודי, או שאתה מרגיש שיש כוחות נוספים שמבינים את החשיבות? יש כוחות נוספים, יש כוחות נוספים, יש לך את זמר רשת למשל, שהם עושים עבודה מבורכת בשימור הזמר העברי יותר עתיק. יש אתם בכאן תרבות, כל הזמן מזכירים את האמנים האלה. השאלה אם זה מספיק, דודי, השאלה אם זה מספיק, השאלה אם לא צריך אולי משהו גדול יותר, מגבוה יותר. כן, זה צריך לבוא ברור מגבוה יותר, זה צריך לבוא גם לחקור את הבעיה מהעומק, ולא, אתה יודע, להסתמך על בן אדם אחד או על גוף אחד, שיעשו או רק לחכות שמשהו ימות חס וחלילה כדי שנזכר בו. ואתה באמת בעבודה הארוכה והקשה שאתה עושה, אתה עדיין ממשיך לבקר, לשוחח, לראיין את כל האנשים האלה שהיו חוד החנית של התרבות הישראלית מבחינה מוסיקה קלה. זה המעט שאני יכול לעשות עבורם. וכשאתה פוגש אותם או עושה להם טלפון או מגיע אליהם הביתה, איך העיניים שלהם נראות? חלק, תראה, חלק הבינו כבר שלא יצא להם מי יודע מה, לראות את הערכה שלהם לקראת, בערוב ימיהם, אז הם השלימו עם העניין, וחלק מבקים על כך ששכחו אותם, ששכחו את היצירות שלהם, שיש להם יצירות חדשות שלא זוכרות לחשיפה מספיק, או לפחות ליחס הוגן, וזה כואב. כן, זה בלי ספק. טוב, אז נגיד שוב, הנה אנחנו שומעים את הצלילים הכל כך יפים האלה, המתוקים האלה, הלך לעולמו אילן גולד הירש. אני מקווה שנזכור את התרומה שלו לתרבות הישראלית בכלל. דודי פטימר, חוקר המוסיקה, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה לך גולד. תודה לך גולד.